חושב שזה מה שקרה, שהרבה דברים בעצם עזרא לקח ממני את התפקיד, לא בגלל שהוא גרסה לגנוב לי את התפקיד, אבל בעצם בגלל שזה הנכון לקחת תפקיד, וגם אני חושב שגם עשיתי גם הפוך, הרבה דברים שאני חושב שהייתה חלש של עזרא, ושאני יותר חזק, גם לקחתי את התפקיד שלו, זה היה משהו לא כמו שלנו, סיכרנו את זה בינינו, לא סיכרנו את זה בינינו, אבל זה הייתה איזה סוג של אינטראציה מאוד מאוד טובה, מאוד חיובי, שבעצם כל אחד תומך אחד בשני, וזה הדבר מאוד נכון. בנו שבעצם הרבה דברים לא הסכמתי בזה, זה לא הייתי, אבל היה הכל מאוד בתוך המטרה בעצם לקדם את הקהילה, וזה באמת הקטע הזה שהשילוב הזה מאוד מאוד עזר, פחות בתחושה של ההצלחה שיצאתי מנחשון. וכמובן כמו הצוות בהנהלה חשבונות, אנשים אחרים שאני עבדתי, ודבר אחרון, זה מאוד חשוב, ואופק כבר יודע, זה תפקיד שאתה כל הזמן מתמודד עם המון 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 מתח ולחץ, המון המון, ואתה גם חווה דברים שזה אתה הולך איתו בקבר, מי לא יודע את זה סופי, אז אתם יודעים, דברים מאוד מאוד קשים שיש בקהילה שלנו. ואתה, לפעמים אתה מרגיש מאוד מאוד מודל. וזה מה שיש משהו בנחשון שגילית, זה מאוד חשוב, אופן. אומר לך, אולי אתה כבר גילית את זה. אתה לא לבד, באמת אתה לא לבד, במשך אנשים נפלאים, באמת נפלאים. אני לפעמים, היה לי רגעים בנחשון מאוד מאוד קשים ברמה אישית. ההתמודדות שלך בסיטואציה, בסיפורים, שאתה צריכה לסחוב עליך על זה, שתמיד יש לך, אני יכול להגיד, סופי, מולי. בעצם יש לי השקבילה, כמובן, יש לי שלושה אנשים האלה שתמיד אני ידעתי שאני יכול לבוא, אפילו לא הייתי בא, הם היו באים אליי, והם מתיישבים אצלי במשרד, והיו באים ומדברים, ואני חושב שזה תחושה שאתה לא לבד. ודבר אחרון, אני חושב שאנחנו חושבים, אני חושב שאנחנו, שמסתכל היום בסביבה שאני חי, בארץ ישראל, או בכלל בעולם שאנחנו חיים, אני חושב שאנחנו צריכים להיות מאוד גאים. במקום הדברים שאנחנו חושבים שזה כל כך קשה ונחשון, אנחנו חיים בחברה מאוד מאוד טובה. אפילו אפשר להגיד, מקום מאוד טוב מאוד לגדל את הילדים שלנו, מקום שונה לחלוטי אולי לכיוונים שהולך בכלל ישראל ואת העולם. ואני חושב שאנחנו צריכים להיות גאים בדבר הזה, שיש לנו, בכל זאת, עם כל הדברים שקרו, חברה מאוד מאוד איכותית, ואנחנו חייבים לשמור את הפינה, אני אומר את זה באמת, ולא בכל הדין, איזה פינה, פינת גן עדן, קטן מאוד, שקיים פה בעולם, ואני חושב שאני מאוד שמח שהייתי חלק, ואני מאמין מאוד במי שאופר הוא ימשיך עם הדבר הזה, וגם אני מאוד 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 שמח שאתה עושה תפקיד. אתה בדרך כלל אתה מאוד פוחד שמגיע השליח הבא והוא המשיח הבא. אני לא, באמת לא הייתי זה, כל הפעמים, פעמים כל המתחים שהיה איתי ולאז, אני לא בקטע הזה, אני חושב שמאוד חשוב להגיד, אתם שמצלמים אותי. אני המשכתי בעצם את העבודה של לזה ושל שולה בצורה אחרת, אבל לא עשיתי משהו חדש, לא באתי ועשיתי משהו חדש, לא אני הזה שהבאתי את הנושא של דמוגרפיה. אני חושב שלזה ושולה הם הביאו את הנושא של הדמוגרפיה בצורה שלו, אני חושב שבצורה שלי הצלחתי לשפר יותר, אבל לא עשיתי משהו חדש. ואני חושב שאופר, בוא תמיד בגלל שאני מכיר אופר, בעצם את העבודה שהתחיל שולה ולאזר וז'אני ואיזר ואופן ימשיך. אז תודה רבה לכם.